נורית, מיבנה. מיבנה, אוקיי. מה דעתך באמת על שיטת ההרדיה והחיתוך של קובי עזרא? קודם כל, זו שיטה מאוד, לדעתי, באופן אישי, עברתי המון סדנאות למיניהם, וזו שיטה באמת באמת קלה ומאוזנת, והתוצאות מדברות בעד עצמם. מדברות בעד עצמם. באמת, מה עברת אם כבר תתחל לספר? מה איזה שיטות עברת או מה עשית באמת? כל מיני סדנאות הרזייה למיניהם, שילוב של מכוני כושר, שומרי משקל. כל מיני, אוקיי. כן, כל מיני כאלה. אוקיי. באמת, מה הייתה? תמיד ירדתי ועליתי, זאת אומרת, לא נשארתי באיזשהו קו רציף. מה הייתה המטרה שלך באמת שלשמה הגעת בעצם? הייתה לך מטרה ספציפית יותר או ש... כן, לשרוף כמה שיותר אחוזי שומן. אוקיי, ואת מרוצה מהתוצאות קודם כל? כן, כן, אני מרוצה ואני עדיין בתוך התהליך. טוב, כמה זמן ראינו שינוי? האמת היא שכבר במפגש הראשון. כן, נכון, זכות כבר ירדנו שם אחוז וחצי. כן. מקבל תגובות מהסובבים? כן, בהחלט. מה למשל? מה הסוד שלך? מה את עושה? לעשות שלך יפה. איזה נוסחה, עם למי את הולכת, כן. מה הבעל אומר? הבעל מאוד מאוד מרוצה, הוא אמר לי גם באופן אישי להגיד. נכון. אוקיי. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא? בן אדם שמדבר בגובה העיניים, מקשיב, מבצע את מכין את התפריט באופן מאוד מאוזן, שככה אני גם לא ארגיש את הרעב. בן אדם ישר. מעולה. מילות סיכום? כן. להמשיך לעבוד קשה ולהגיע. כן, אנחנו עוד נציין שאנחנו אחרי 6 שבועות וירדנו במותניים, כמה? 11 סנטימטר. 11 סנטימטר במותניים ו6 שבועות, זה עבודה יפה. כן. מצוין. באמת, תודה רבה. טוב, תודה לך. בכיף.